שקלתי על מה לדבר, ובחצי שעה שיש לנו 40 דקות, אם אני אראה שזה קצת כבד עליכם אני אקצר, אם אני אראה שזה טוב לכם אני אאריך בעוד 5 דקות, אבל לא יותר, אני לא אכביד עליכם, כי כתוב עדיף מעט, אבל הרבה מאשר הרבה ומעט. עדיף קצת, אבל שנכנס מאשר אתה תוכן 3 שעות את האוזן וכבר לא בא לשמוע. אז אני אשתדל, מה שאתם אשתדל להיות מעניין, גם אם זה 3 דקות, אני מקווה שהפעם תסבלו אותי טיפה יותר. אני גם, שוב אני אומר פה, אני באמת שוקל את הנושא. הוא מאוד חשוב לי בדקות שיש לי המעטות פה. אני רגע לפני שידור חי מבנתיבות, גם מבית אבלים. אבל מה אני עושה פה? אני אומר לכם את האמת, אני רוצה להוציא את הכי טוב שאפשר בשיעור, כי אם אני באתי ותגידו איזה חמוד הוא היה, אני לא כלב. אם באתי ואמרתם בואי נזיזע אותי, פירק אותי, אני קצת כועס עליו, אין לי בעיה עם זה. אבל שלקחנו משהו. אם לא לקחנו, חבל שאני באתי. אני עושה ביום 400 קילומטר, חשוב לי שהם שווים את זה. ובואו תגידו לי הרוב, מה אתם מעדיפים, משהו שהוא כזה פצצה או ש... נהיה טיפה יותר עדיני, מה אתה אומר? פצצה. נשתה בצמא את מה שהרב יגיד. באמת. באמת. אתה תקבל, גם אם זה קשה. באהבה. באהבה. אתה יודע, הבעיה, אני אגיד לך משהו, אילן, כבר התחלנו צילום? אתה צבח אותי, אילן. הבעיה, אתה יודע, שאנחנו עם, אנחנו עם מיוחד. אבל יש לנו טבע להוציא דברים מהקשרם. זאת אומרת, בן אדם בא ומוסר את הנפש ואומר משהו, ומתוך 100 דברים טובים שהוא אמר, לוקחים את הדבר הזה שלא מוצא חן בעיניי ואני פוסל אותו. לצערי אני אומר לכם את זה, באמת, רעננה, שבעזרת השם, קודם כל, כל מה שנעשה, בקדושה ובטהרה נצליח. ושכל השיעור הזה יהיה מוקדש לעילוי נשמת אבא היקר, אברהם בן שרה. נשמתו תהיה גן עדן עליון, אמן ואמן. אני באמת רוצה להטיב עם הנשמה הזו. אני הכנתי בהתחלה שיעור על קדיש, מעלת הקדיש, ואז אמרתי, לא, אני כל כך אוהב את משה, ואני אני בתור ילד שהייתי שנתון אחד מתחת לליאור במכבי הרצליה, מאמן שלי היה רן רוזנבלום, וליאור היה בבוגרים. אני זוכר את משה מסיקה היה המנהל מקצועי שלי. שמעון מסיקה. והיה עוד אחד, והיה עוד אחד משה, או גם שאיבד ילד. שמעון איבד את הילד שלו. ואני, אירן לוי זוכר אותי מהקט רגל עוד ששחקנו ביחד, ואני שעזבתי את מכבי חיפה אצל רוני לוי, הייתי ביחד עם ניר ברקוביץ' וטום בנאדו, אז אחרי זה הגיע אירן לוי, ומה שאני לא הצלחתי, ברוך השם, אירן הצליח כפרה עליו. אירן זה אח, יש לו שמאלית, השם ירחם, זה אם אתה מקבל פצצה מאירן, זה לשלב את המהירות של ליאור ואת הפצצה של אירן, זה אתה מת במקום. אבל באמת, יש פה אנשים שאני באמת, אני בא מאהבה, אני באמת בא מאהבה. אנשים לא תמיד מכילים את זה, הם לא מכירים אותי באופן האישי, לא יודעים מאיפה באתי, אירן, אני ואתה גדלנו ביחד. משה ככה התחברנו עם השנים, הוא חבר טוב יותר של אחי, שיחקו ביחד עם אחי. יש פה אנשים שמכירים אותי מילדות, כאלה שעם הזמן, עם השנים. אז לפעמים אתה שומע משהו בשיעור, אתה אומר, וואלה, זה היה קצנר, זה היה... הוא לא יודע מה עברתי, מאיפה באתי, אני עכשיו באתי, דרך אגב, באתי עכשיו מחולון. דרש לי דרשה שמה, לעילוי נשמת איזה אבא שנפטר, ויש לו בן יחיד שהוא השאיר. קהל מדהים. דרשה, פצצה, אותה דרשה שדרשתי פה, על אבא ובן. אבל הוספתי שם איזה כמה עקיצות, כי אני חייב. יצאתי משם, כולם מבסוטים, בוכים, דמעות וזה. היה אחד אמר לי, שמע, מה שאמרת פה קצת... אמרתי, יודע מה אתה נפגעת? כי אתה אחרי הדרשה שלי מחפש איפה הייתי לא בסדר. אתה מחפש את הטעות היחידה במאה דברים שהיו טובים. אבל אתה לא שואל את עצמך למה אמרתי את זה. ואמרתי, אתה יודע למה אני אומר את זה? כי אני בלילות, מי כמוך, מושיקו יודע, אני יושב עם ילדות שעברו אונס והטרדה. אני יושב בלילות עם ילדות שעברו עכשיו שיימינג. שעברו עכשיו שפרסמו סרטון שלה שהיא עשתה, שהבחור שהיא עשתה איתו את הסרטון ועכשיו היא עזבה אותו, הוא פרסם את זה ב-600,000 קבוצות. אני יושב איתה רגע לפני שהיא שמה חבל. אז אתה לא יכול לשפוט אותי. גם אם אתה לא מקבל את הדעה שלי, אני נפגש עם אנשים שדעתי ודעתם שונה לגמרי. הוא, ברוך השם כזה, הוא בקטע של שמאל דוחה, אני ימין מקרבת. כאילו, שמאל ימין כזה. ואני פוגש אותו, למרות שהוא שמאל, אני ימין. אני מחבק אותו. אני מנשק אותו, אני אוהב אותו. הוא אח שלי. הוא מדם, דם מדמי. כל השואה ארורה איתה, כי אנחנו לא חשבנו ככה. מותר לי ולך לחשוב שונה. מותר לי ולך לבחור שונה. מותר לי ולך להבין שונה. 70 פנים לתורה. אבל זה שאני אומר שונה ממך, או מבין שונה ממך, אסור לי לשנוא אותך. הדקויות הן דקות מאוד.
ולצערי נהיה פה אם בן אדם אומר משהו שלא מוצא חן בעיני מישהו, קוטלים אותו. אדם אומר, עושה טעות אחת, שוברים אותו. פעם אחת עשה טעות. כולם שכחו לו את כל הטוב שלו. פעם אחת, איך אמר נפוליון, עליתי לשיעור תורה, הלוואי, עליתי לשיעור מול תלמידיי, וכתבתי על הלוח, מתמטיקה פשוטה, כפלים, 1 כפול 9, 9, 2 כפול 9, 18, 3 כפול 9, 27, 4 כפול 9, 36, 5 כפול 9, 45. הוא אומר, וכל הכפולות כפול 9, עניתי וכתבתי שווה נכון. כולם חייכו. ושכתבתי 9 כפול 10, כתבתי 91. אומר, ומה קרה, אומר נפוליון? כל הכיתה, כל הבחורים צעירים, ששנים למדו ממני, צחקו עליי, ביזו אותי, אמרו שאני טיפש. סליחה, לא נפוליון. איינשטיין. אומר איינשטיין, 10 שאלות בכפולות, 9 נכון, וגם בפעם אחת שטעיתי, טעיתי בספרה אחת. אומר, ואת 9 הקודמות לא זוכרים לי, אבל את הפעם היחידה שטעיתי לא שוכחים לי. ולצערי לבריאות. לצערי נהיינו גם אנחנו כאלה. חבר עושה לנו טובה ועוד טובה ועוד טובה, ופעם אחת הוא עושה לנו הפוך מהטובה, או לא הצליח לעשות טובה. אתה לא שוכח לו שהוא לא עזר לי. אתה לא שוכח לו שהוא לא היה שם בשבילי. אבל שכחת את כל הימים שהוא כן היה? את כל הפעמים שהוא כן עשה? ולצערי זה קורה היום בין זוגות. גבר ואישה, פעם אחת הוא לא הצליח, הוא לא... הוא שכח את היום שלה, וואו, כאילו ממש, ממש כאילו, חייב מיטה. באמת, הוא לא יצא ידי חובה שהוא לא זוכר את היום שלה. והיא עושה לו לינץ' על זה, אבל הוא אומר לה, 27 שנה זכרתי? השנה אחת שכחתי. קורא אני בן אדם, לא, לא, איפה? היא לא שוכחת לו 27 שנה קדימה את היום הזה שהוא שכח לה פעם ב-27 שנה. ולצערי נהיינו כאלה, אנחנו רוצים תמיד לחפש את הרע אצל הבן אדם. לכן אומרת הגמרא, אומרת המשנה, אנחנו בוקר מפעלים, תצילני מיצר הרע, מחבר רע, משכן רע, מעין הרע. ובאמת שואלים רבותינו למה עין הרע, שכן רע, אולי יש לך שכן אחד. לא בטוח שיש לך שניים. יצר הרע, יש כמה שמות ליצר הרע, אבל הוא אחד, השטן הוא אחד. אבל עין הרע, אנחנו יש לנו שני עיניים. עין אחת, לאדם נורמלי יש שתי עיניים. אז למה אתה כותב עין אחת? אומרים רבותינו, כי לכל אדם יש שתי עיניים. בעינו אחת רואה בחסד, רואה בטוב, בעינו השנייה רואה בדין, רואה ברע. אומר, והרי ידוע כדי שצלף, יקלע למטרתו, צריך לעצום את עינו. אם אני רוצה לראות במישהו ואני אסתכל בשתי עיניים, אני לא אקלע. מה אני צריך לעשות? לעצום עין. לכן אומרת התורה, אומרת עין הרע. כי עין אחת רעה מספיקה על האדם. לא צריך שתיים. שתיים זה לא אחד מספיק. ולצערי נהיינו כאלה היום. אני אומר לאנשים, תראו, כל אחד ברוך השם, אנחנו סופרים ספירת העומר. אומר רבי נחמן, כל ספירה בחיים היא ספירה שמחה. כל דבר שאתה סופר, אתה שמח. אדם לא סופר ימים להיכנס לכלא, הוא מחכה שלא יגיע. אבל לצאת משם, הוא מחכה, וואד, 1, 2, 3, הוא מחכה, הוא סופר. גבר ואישה ששומרים על תארת המשפחה, מה זה סופר? ספיידרמן, נתלה על הקירות, סופר כל יום. לכן זה נקרא ספירת האישה. שבעה נקיים, מוצא שביעית, עובלת. אדם מחכה להתחתן, מה הוא עושה? הוא סופר ימים. כן, אחר כך הוא סופר, אחר כך הוא מחזיר את זה אחורה, כאילו שאתה בך שמולד, אבל בסדר, בהתחלה הוא סופר ימים, אחרי זה הוא סופר שעות. אבל הוא סופר, על כל דבר שמחה סופרים. אומר רבי נחמן, כל דבר משמח אדם סופר. אז איך זה שאנחנו בספירה שסופרים שבעה שבועות לקבל מתן תורה, שזה השמחה הכי גדולה בספירה? זה כאילו צריכה להיות הספירה, אנשים חושבים איזה ימים עצובים הם, לא? שהם לא יודעים. שבעת ימי, שבעה שבועות של ימי ספירת העומר, אומרת הגמרא, משתווים לכל המועד, ימי חול המועד. זה כמו חול המועד. זה ימים טובים לישראל, ימים שעם ישראל מתנקה. כל יום כנגד כל יום שאישה מתנקה, זה ימים לבנים. זה ימים שאנחנו מנקים את הדמים שלנו. זה ימים קדושים, זה ימים שאדם יכול להתעלות מעלה-מעלה. בקדושה, בתארה, בקרבה להשם יתברך. אומר, ודווקא בימים האלה, דווקא בימים האלה, אנחנו יושבים עצובים. אנחנו יושבים, לא מתגלחים, לא מסתפרים, לא שומעים מוזיקה, למה? הולכים לקבל לא אישה,
לא חתונה, הולכים לקבל תורה, את האישה של השם. הוא נותן לנו בידיים, קחו את הדבר היקר לי ביותר, תורתי, אל תעזובו. ודווקא אם אנחנו עצובים, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן, כן. למרות שהספירה היא שמחה, והיא קדושה, והיא תאורה, והיא משהו גבוה. אתם תשבו עצובים, למה? כי לפני שאתה נותן תורה, תהיה בן אדם. ואם אתה לא יודע להיות בן אדם ולכבד זה את זה, גם כשאתה הולך לקבל דבר שמח, אתה תשב עצוב. משה רבנו מוריד תורה, זה דבר גדול, ערן? ערן, תורה זה כפר עליך, אתה מת על התורה. ליאור, אתה אוהב תורה, זה דבר גדול? משה רבנו רואה את עם ישראל מתנהגים בביזיון אחד לשני. כופרים בהשם וכופרים טובתו של חברו לחברו. מה עשה משה רבנו? לקח, שבר את התורה, שבר את הלוחות. אני מבטיח כל בן אדם שתראה היום ברחוב, לא מסוגל לזרוק ספר של רבי נחמן על הרצפה. לא מסוגל לזרוק, הוא רואה על הרצפה, כל יהודי, רחוק, מלווה בריבית. לוקח זה, מנשק. כל אדם, כך כופר, הוא לא יכול לראות דף גמרא על הרצפה, הוא מנשק. ומשה רבנו לוקח לא דף גמרא, זורק את הספר תורה. למה? כי משה רבנו דרך ארץ קדמה לתורה. אם אתם לא מתנהגים יפה ולא בני אדם, לא רוצה שיהיה לכם תורה, אתם לא ראויים לה. אדם עם כיפה ולא מתנהג ראוי לה, עדיף שיוריד את הכיפה. מה, לא חסר אנשים שעושים בושות עם כיפה? להוסיף עוד אנשים לתקשורת? למה זה נקרא קשת ורשת? רשת לתפוס את כולנו, וקשת כי זה כללה, לא סתם זה נקרא ככה. זה קשת ורשת, זה לתפוס אותנו, ברשת שלהם. להפוך אותנו לצבעונים, חס שלום, למה שחור לבן? עדיף צבעי הקשת. היה לי פעם אבא בכה לי, אמר לי, אני לא רוצה את הבן שלי שחור לבן, לא רוצה אותו. אמרתי לו, בסדר, תקבל אותו, יוצא מהארון. מה אני אגיד לך, חיים שלי? מה אני אגיד לך? מה, זה מה שאתה רוצה, בסדר. אין לי בעיה, אתה בוחר, לא אני בוחר. לא רוצים אותנו בני תורה פה. רוצים לקחת את הטוב שלנו, להוציא ממנו את הרע תמיד. למצוא בנו מה רע בנו. וזה מה שאני רוצה בכל זאת לדבר, כי הייתה פה אישה שאמרה לי פצצות, פצצות, אז אני רוצה כן ללכת בראש שלה. ואני כן רוצה להגיד לכם משהו שאני מראש אומר בהקדמה שנתתי, שלא רק הייתה הקדמה, גם למדנו ממנה, אל תיפגעו ממני, אני לא בא לפגוע. אני לא בא לפגוע, תאמינו, מי שמכיר את ההלך חיים שלי, אני יושן שעתיים בלילה. תאמינו לי, אל תקנו בי. אני לא פעם ופעם הייתי אצל רופאים טובים, תאמינו, אנשים שהייתי עוד טופל אצלהם, עוד בזמני, בווינגט, עד היום בקשר איתם עם רופאים, כמו דוקטור נמרוד רון, שהוא אורתופד, ואנשים טובים שאני אומר להם, שמע, אני בקושי אוכל. ואני משמין, הוא ישר אומר לי, כמה זמן אתה יושן? אני אומר לו, שעתיים, אומר לי, בגלל זה אתה משמין. ומתי אתה יכול? אני אומר לו, בלילה, כי אין לי זמן, מה אני? כל האוטו שלי חטיפים, תפתח את הבגאז', תראה, במבה, ביסלי, דוריטוס. זה מה אני כל היום תחנות דלק, דור אלון, אני כל היום תחנות דלק. אני נמצא עם עם ישראל כל היום. עכשיו, לפני שחזתי לשיעור, שני בחורים מנתניה. האחד ניסה להתאבד אתמול בלילה ולא הצליח. למה? נפל בחודשיים האחרונים לאלכוהול וסמים. עבר גירושים קשים, מצב כלכלי קשה. ניסה להתאבד, לא הצליח, אני נותן לו את הלב שלי. ומצד שני בא בחור אליי, שעמד בצד השני, בחור גר בהם המושבות, איש מתוק. ביום שלישי יש לו משפט עם החברה שעבד בה, העלילו עליו עלילה, המציאו עליו המצאות, שמועות, פירקו אותו, לא מקבלים אותו באף עבודה, לא המלצת עבודה, שנתיים בלי אוכל לאכול. אומר לי הרב, תברך אותי רק שביום שלישי במשפט אני אצא זכאי, זה מה שאני רוצה. אני גם לא רוצה כסף, אני מוכן לתרום. רק שהשם שלי יתנקה, מה אנשים עוברים בעולם? ואתה עובר איתם את זה כל יום. ואני אומר לכם, אל תיפגעו ממני, אני מתחנן אליכם. אני הולך להשוות לכם פה השוואה קשה. היא קשה לי. היא לא פשוטה לי, במיוחד שאימא שלי יושבת עם האנשים האלה. אימא שלי, יש בגבעת אולגה, יש בגבעת אולגה, במקום שנקרא עין הים, יש מתנס לקשישים, לניצולי שואה. אימא שלי עובדת שם שנים. היא הייתה עובדת לפני זה בבית החייל, באולגה, זה כפר לחיילים שבאים לנופש, בית הנופש. אימא שלי הייתה עובדת שם, והיום במקום אחר. אבא שלי זה אדם מאוד מוערך, מנהל בית ספר במבואות ים מכמורת, 40 שנה, מנהל. איש מאוד, באמת, אני מעריץ את ההורים שלי. אני באמת, באמת, כמי שמכיר אותי יודע, אצלי ההורים שלי זה... אני יש לי קעקוע אחד על הגוף, שאני מצטער שעשיתי אותו כי זה נגד התורה, אבל לא מצטער שהוא כתוב עליי. וכששואלים את הילדים שלי, אבא, למה אתה לא מוריד? אני אומר, כל בוקר תראו אותו. על כל יד שמאל שלי יש משפט שזה מוטו בחיים. זה כבד את אביך ואת אמך. וזה הייתי חילוני רחוק בלוס אנג'לס כי הכרתי את זה. אנשים לא יודעים מה זה להעריך את המוסר היום. עם כל דבר הם נפגעים, אמר מילה, הוא בורח, לא, תשמע, תשמע, זה דברים נכונים. נכון, הם כואבים לשמיעה. אבל כמו שאמר פה הדוד היקר, האיש היקר, שרוצים לשמוע דברי אלוקים חיים, ואם מישהו פה נפגע, אני באמת מתנצל מראש. אין לי כוונה לפגוע באף אחד.
אבל אני אתמצאת עכשיו את החלק השני של מה שאמרתי ומה שלמדנו, למה שמכאן נסיק מסקנה ואולי באמת ניקח איתנו, אחרי שיעור מיוחד שהכנתי אותו פה בעזרת השם. אומר שלמה המלך בקהלת, א' ת', וככה כותב שלמה המלך. אומר שלמה המלך, מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. אומר שלמה המלך, דע לך, מה שהיה זה גם מה שיהיה, שמה שאתה רואה היום, תדע, זה לא חדש, היה לפני. אומר שלמה המלך, מה שנעשה הוא שיעשה, מה שעושים היום יעשו גם מחר. שלא תחשוב שאתה התחלת עם זה, אתה לא מקור, אתה חיקוי של מישהו לפני, ועוד יהיה גם אחריך. זאת אומרת, היה לך אבא וסבא שעשו, יהיה לך גם את הבן והנכד שעשו אחריך. ואין חדש תחת השמש. על קהלת הזה יש קהלת רבה, יש מדרש קהלת. ואומר הרב הקדוש מקומרנה, כן, שלמה לא טעה חס שלום, מה שהיה הוא שיהיה ואין חדש תחת השמש, מה שנעשה הוא שיעשה. אבל, אומר, מה שבהתחלה עשו לנו אויבינו, עשו לנו אויבינו מבחוץ עלינו. לעתיד לבוא, בדור שיבוא במשיח, עתיד לבוא שמה שיעשו לנו, הבאנו, יהיה מתוך שלנו. זאת אומרת, האויבים כבר לא היו בחוץ, ליאו. פעם זה היה היטלר, רייכמן, מנגלה, זה היה שמות של שטרינצן, שפרנצן, זה היה גויים. צלבו, שרפו אותנו מבחוץ. אומר הרב מקומרנה, יבוא יום, זה יהיה בפנים, זה יהיה משלנו. זה יהיה מתוך הבית שלך, זה יהיה אפילו מהקרובים שלך. מאדם שלך, מהעם שלך. אומר הרב מקומרנה, ודע לך, שמה שהיה הוא שיהיה, אמר שלמה. מה שנעשה הוא שיעשה. למה נאמר לשון עבר ועתיד? שתדע שמתחיל במה שהיה, מה שהיה זה כלום לעומת מה שיהיה. ומה שנעשה, נעשה, אומר, הוא שיעשה. אומר, מה שיהיה יהיה גרוע הרבה יותר. ואני רוצה לומר לכם, פה מולכם, קהל מגוון, שפעם ילד לא כיבד את אבא, זה היה פעם ב-40 שנה. והוא הצטער על זה עוד 40 שנה, ואחרי זה בחל זה עד שהוא נפטר 40 שנה. היום ילד שפוגע באבא, הוא לא מצטער על זה 40 שניות. ואחרי 40 דקות הוא פוגע בו שוב. כן, אומר שלמה, פעם פגעו בהורים. אבל זו הייתה פגיעה שונה, היו מצטערים, היו בוכים, היו מתנצלים, לא חוזרים. היום עושים את זה בכוונה, כל דקה, לא יודעים מה זה ערך של אבא ואמא. הוא אומר, פעם אישה, כן, הייתה אישה שהולכת לא בצניעות, וזה היה נראה לנו לא נורמלי. זה היה נראה לא נורמלי, תראו תמונות של פעם של נשים, כולם צנועות, כולם חציות, כולם שמלות, כולם מחוסות. ואחת הייתה מתלבשת קצת חשוף או צמוד, היית אומר, וואי, הנה היה. לא אומרים לא היה, הגמרא מידע שהיו נשים ששרחו וזנו. היו מקרים, זה לא אומר שלא היה ורק היום נהיה, רק תבין מה אומר שלמה המלך, מה שהיה הוא שיהיה. עכשיו זה לא שאתה רואה אישה אחת ל... היום אתה רואה, השם ירחם, אתה רואה את הנשים היום. אתה רואה את הנשים היום, סליחה שאני אומר את זה, זה כבר עוד לא התחיל הקיץ. ואתה רואה אותן פשוט לא מתלבשות שהן יוצאות. הן בבית לבושות ושהן יוצאות הבגדים נשארים בבית. ואתם יודעים, אני יכול להביא לכם פה מיליון ואחד דוגמאות. אבל אני רוצה רגע להתקדם בגלל שהשמש שקעה והחושך איתנו והיום מתחלף והיום זה יום השואה והגבורה פה בישראל. יום קשה מאוד, יום עצוב מאוד. איזה יצרה, באתי להתחיל את מה שרציתי. תראה, עשיתי הקדמה רק בשביל להגיע לנקודה הזאת. הקדמה שלמה שאף אחד פה לא ייפגע. שתבוא, אולי צריך לשתוק, מה אתה אומר? עכשיו זה הדקות בין להבדיל יצר הרע, או... ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. השכן כועס על דברי תורה, משה? תודה רבה. טוב, שכן קרוב, מאח רחוק, לא יעזור. קהל קדוש, אני אשתדל להיות עדין. מאוד עדין. אני שוב מבקש התנצלות מראש, לא באתי לפגוע, אלא באתי לנסות לתקן את המעוות. משה, אני אשאל אותך, אתה תהיה עדות למה שאתה יודע, ואני אתן לך עדות
למה שאתה יודע, לא פחות. בית יתומים בגרמניה, יהודים נמצאים שם. כואב לנו עליהם? כואב לנו? אפשר לדעת ממכם קהל קדוש, למה כואב לנו על ילד יתום או ילד יתום בבית יתומים בגרמניה? כואב לנו כי אין לו אבא ואמא או לא מלמדים אותו מה זה אבא ואמא. כואב לנו כי מלמדים אותו נצרות. לומדים אותו להיות גוי ולא יהודי. משכיחים לו את שמה ישראל. משכיחים לו את היהדות שלו. הופכים אותו להיות כחלק מהגויים, וזה כואב לנו. יש הרבה יתומים במדינה שלנו, לא חסר. ובמיוחד בדור של משיח, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, זה דור שילדים לא קוברים הורים. זה דור שהורים קוברים ילדים. זה דור שבא בו משיח, כך אומרת הגמרא, לא אני. ואנחנו, כואב לנו ילדים בבית יתומים בגרמניה. אבל סליחה שאני אומר לכם, שם הגרמנים דאגו שהם יישארו יתומים בבית יתומים, וילמדו יתמות מאבא. לשכוח מי זה בורא עולם. תסלחו לי שאני משווה, אני לא ממש מתכוון לזה. אבל גם פה במדינת ישראל 2021, גם פה גודלים ילדינו בבית יתומים, בבתי ספר שיתומים מהקדוש ברוך הוא. יתומים מללמוד מה זה שמע ישראל. יתומים מללמוד מה זה הלכת ישראל. יתומים מללמוד מה זה אמונה וביטחון. יתומים מללמוד מה זה מוסר, ערכים ודרך ארץ, כבוד להורים. נשיקה בידיים להורים, להתכופף שאבא ואמא מדברים, לא להביט להם בפנים. זה לא בית יתומים היום בתי ספר חילוניים, רחוקים, ממלכתיים, שילד בגיל 12, היום בישיבה זה לא פשוט. ילד בגיל 14, אני מדבר איתם, אני בישיבות איתם, קטנה וגדולה, לא פשוט, הם רואים מה שקורה בחוץ, הם לא קל להם להתמודד עם זה. אז אם בישיבה שהם משתדלים לשמור על עצמם זה לא קל, מה בתי ספר רחוקים שילד בגיל 11-12 נפגש עם ילדה בגיל 11-12? היום ילדה בת, לצערי, אנחנו רואים תמונות קשות מהשואה, איך לקחו בנות ישראל והפשיטו אותם, השאירו אותם עם תחתון ועם עם, עם, עם לבנים, ואתה בוכה ואתה אומר, תראה איך השאירו את הבנות שלנו, תראה מה עשו לנו. ואנחנו, אנחנו לא עושים את זה לילדות שלנו בלי השואה? שם גרמנים עשו לנו, פה אבא מלביש את הבת שלו עם תחתון וחזייה. פה אבא שולח את הבת שלו ערומה לים. לא צריך היטלר. לא צריך לבכות על השואה, צריך לבכות על השואה של היום. זו לא שואה? ילדה בת 8 באה לבית ספר, בת 8, עם מכנס, עם תחתון מכנס זה נקרא, מכנס תחתון. אם היא מתקורת, זה לא בושה? ואז שואלים איך הגענו לאן שהגענו, ואיך נפלנו שנפלנו. איך? כי אנחנו היום מעבירים שואה בעצמנו. וזה אומר האדמו"ר מקומרנה. מה שפעם עשו לנו אויבינו מבחוץ, יש היום אויבים מבית. היה את מנגלה. הוא עשה ניסויים ביהודים, הוא דחף להם חיסונים. הוא דחף להם סמים לגוף, חומרים אסורים. והיום פה זה לא שואה? עושים בנו ניסויים. ניסויים עושים עלינו. בין זה טוב, לא טוב, אבל זה ניסוי. רוצים לחסן ילד בן 12, שאף ילד עד גיל אפילו כמעט 30, כמעט לא נפגע. אז אם מבוגר יתחסן, למה לחסן ילד? למה לסכן את הילד שלי? והרי ידוע שבחיסון עצמו כתוב שיש סכנת הקרות. זו לא שואה? אתה דוחף לילדים סמים בשואה. סמים, חומרים לגוף אסורים. והיום? אתה רואה אנשים סוחרי סמים, דוחפים לך חומר כדי להזריק בברידים, זו לא שואה? אתה אומר מנגלה, זה היה צורר העם היהודי, והיום סוחר סמים, זה לא צורר העם היהודי? אנחנו מאשרים את הגרמנים באיזה שואה עשו לנו. ואני מצטער להגיד לכם שאנחנו עושים שואה פה בתוך העם שלנו, לעצמנו, בנו, בילדים שלנו. זו לא שואה? לקחו, הורידו מאיתנו תפילין מהידיים, חתכו לנו, שלמה שרף, בהלוויה של אבא שלו בגן חיים, לפני כמה שנים. תקשיב, אני לא אשכח את זה, איך הוא סיפר, שאבא שלו תמיד סיפר לו, אבא של שלמה סיפר לו, שהוא לא ישכח לעולם איך הסבא של שלמה, אבא של אבא שלו, סיפר לו שלקחו אותו, את הזקן שלו, גילחו לו את הזקן עם האור, שהוא משפריץ דם, שמו לו, אמרו לו, אתה רואה? היה שווה לך
היה שווה לך להוריד לבד מאשר שנוריד לך. וככה הוא מת. מה שפעם עשו לנו מבחוץ האויבים עושים לנו אנחנו היום בבית. שלנו. שלנו, ערן. תפילין. הגרמנים אסור לנו להניח תפילין, והיום אתה שם עמדת תפילין באיזה מקום? יש מקום שנקרא שפע שוק, או אחים אמר, שיש להם הרבה, איזה 40 משהו סניפים של משהו מרקט. פה, בהרצליה, יש להם גם אחד, בגליל ים. שפע, לא, לא, פרש מרקט. פרש מרקט. אחים מדהימים, אחים אמר, אנשים מיוחדים מאוד. פגשתי אחד מהם לפני חודשיים בערך, בגליל ים, בהרצליה. איזה איש מיוחד, איזה... אנשים אוהבי תורה. ואתם לא מאמינים, מגיע אדם זקן לפרש מרקט באחד מהסניפים, רואה עמדת תפילין, שם את השקיות ואומר למנהל, אני רוצה את המנהל, הוא אומר לו. למה? אני רוצה את המנהל, אומר לו. אני אעשה לכם, אדם מבוגר, בן 60 ומשהו, אני אעשה לכם שיימינג. על מה? מה קרה? הוא אומר, כל עוד העמדה הזאת עומדת כאן, אני לא אקנה פה יותר ואני אדאג שלא יקנו כמוני. על מה? מה העמדתי? העמדתי בתולת ים? מה העמדתי? פרוצה ברחוב? מה העמדתי? עמדת סמים? מה העמדתי? עמדת הזרקה למה? מה העמדתי? עמדת תפילין שהם האות של עם ישראל? זה לא גרמניה? זו לא שואה? מה העמדתי? עמדת תפילין? פקחים נותנים דוחות לעמדת תפילין. אבל העמדה שבאנו מהקופיקו, כמו שלצערי היום הילדים פה נראים, רק בלי זנב, על זה לא נותנים דוחות. עמדת תפילין נותנים דוחות. זו לא שואה. אני זוכר את סבא שלי, שהיה אומר לי שבשואה לקחו את הבנות למקומות של ברים, דיסקוטקים, שתייה. היו עושים אותם פיאן, שיקורים, משקרים אותם. אוי ואבוי, אומר, תראה מה עשו לבנות. אני אומר, סבא! זה מי עשה? גרמניה? מה, אתה יודע כמה דיסקוטקים, ברים יש פה? כמה בחורים משקים נשים באלכוהול, מחרפנים אותם ועושים בהם מעשים? אתה אומר על אלה שמשקרים בשחר את הנשים, אתה אומר להם היטלר, יימח שמם, נאצים, ארורים, אתה קורא להם. סבא, ומה עם יהודים מבית שעושים את זה? זו לא גרמניה, זו לא שואה. לקחו את הבנות שלנו, התעללו בהם שם, ופה בחור לוקח בחורה, משלה אותה, עושה במעשים בלילה, חוסם אותה בבוקר, זו לא שואה, זה לא גרמניה הנאצית? זה לא מעשה גרמניה הארורה? אין לי מטרה לפגוע פה באף אחד, חס שלום. אבל אם באתי לפה דרך כל כך ארוכה, ואני כל כך אוהב את משפחת אסולין, אני כל כך אוהב את האנשים שפה, במיוחד באמת האנשים שנמצאים פה, שליבי ליבי שמח שאני רואה אותם פה, שאנחנו חברים לפני כל הכובע והז'קט וכל ההצגה הזו. מבחינתי זה, אני פשוט מול המצלמות ככה, אני שנייה אחרי, אני שם על עצמי חולצה פשוטה של אדידס או נייק ואני מתהלך ככה, אני לא, זה לא מעניין אותי. יש פה אנשים שאכלו איתי וישנו איתי וגדלו איתי והיו איתי, אני לא בא מרוע, אני בא ממקום שיש לי ילדים וילדות בבית. אנחנו גודלים על יום אחד של אבל. על כמעט 7 מיליון, זה לא 6, זה כמעט 7 מיליון. ואני אומר לכם שאנחנו, אני בכל אופן, מתאבל על זה יום-יום, כי השואה שהייתה בגרמניה, היא ממשיכה פה בישראל 2021. אדם, יש לו דיסקוטק, יש לו בר. אדם משקה בנות, משקר אותם. הגמרא במסכת כתובות, סמכי אומרת, אוי ואבוי לאישה ששותה שחר, היא כבר לא אישה, היא כמו גבר. כוס אחת יפה לה. כוס אחת עם בעלה לבד, סבבה. כוס שנייה כבר ניבולה, היא כבר מתחילה לדבר שטויות. כוס שלישית, טובעת בפה ואינה מקפד. כוס שלישית היא כבר אומרת לך, מה שגבר אומר לי, שבוי, בוי. היא לבד אומרת לך, בוא, בוא. כוס רביעית, אפילו חמור בשוק, טובעת ואינה מקפדת. כוס רביעית היא כבר עושה דברים של חמורים, של גויים, יותר גרועים עם בהמות אפילו. וכל מי שקצת לגע מהשחר, וקצת היה במקומות של שחר, יודע שזה ככה, כמו שהגמרא לפני 2000 שנה כתבה. אז מה הבת שלי? מה הבת שלי? מה? אין לנו אהבה לילדות שלנו? לבנות שלנו? מושיקו, נאבדנו. אנחנו בוכים כל שנה יום אחד על השואה. ואני רוצה להגיד לך שצריך לבכות כל יום על השואה, לא שהיא הייתה. שהיא עדיין קיימת. היא עדיין בועטת. היטלר עשה בריתות. ואתה רואה פה ארגונים שלמים
שאוסרים לקיים ברית מילה. אנשים בשביל ברית מילה היו מוכנים למות בשואה. הייתה אישה שאמרה לאיזה רב, תן לי סכין. אמר לה, לא, אל תעשי את זה, תן לי סכין, תן לי סכין. תן לי סכין. אמר לה, לא, תחזיקי מעמד יהיה טוב. אל תתאבדי, הם יהרגו אותך לבד. תן לי סכין. אני מתחננת, אם לא, תן. אמר לה, קחי, אבל... אני לא נותן לך סכין. אמרה, אין לך לתת לי סכין? בא הנאצי הגרמני, אמר לה, את רוצה סכין? בבקשה. כולם באו, התאספו. אמרו, בוא נראה אותם, אלה היהודים האלה. היא פתחה את השק שהיה מפנים, הוציאה מתוך השק שלה, הוציאה צמר גפן, כזה ככה, בד לבן עטוף, הוציאה ילד, אמרה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. חתכה לבן שלה ואמרה, שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד, דפקו לה כדור בראש. אמרה, הילד הזה נולד יהודי, הוא ימות יהודי. להרוג אותנו, יהרגו אותנו, אבל נמות, נמות יהודים. והיום אתה רואה, יהיה בחור, לא רוצה לעשות ברית, לא, אני... ברית הוא לא רוצה לעשות. זה לא גרמניה, זו לא שואה. ילדה בבית ספר, לא לבושה, ילדה קטנה. בשירותים ביחד עם בחורים, מעשנים בגיל 10, 11, עושים שטויות בטלפון, מצלמים אחד את השני, שולחים אחד לשני, מפרסמים אחד לשני, מסתכלים באתרים אחד... זו לא שואה. כשאתה רואה שעשו לנו את זה מבחוץ, אתה אומר, וואי, גרמניה, נאצים, ימח שמם, ארורים. ואנחנו פה היום לא ארורים בתוכנו שהורסים אחד את השני בעצמנו. זו לא שואה. קהל קדוש, באמת אני אומר לכם, בכאב גדול, רגע לפני שאני יוצא לעיר נתיבות, גם לסוכת אבל, לדבר גם על היום וגם על הפטירה שם של האמא שאיבד אותו בחור שהזמין אותנו. אני אמר לכם, אני שומע את הסיפורים של השואה, אני יושב עם הילדים שלי רואה, ואני רואה איך לקחו ליהודים את הבתים, איך בזזו אותנו, איך לקחו לנו, איך עשקו אותנו, איך הוציאו אותנו מהארמונות ושמו אותנו בתוך גטאות. ואתה יודע, אני רואה היום אנשים שנפלו לחובות, נפלו היום לבעיות כספים, ובאים מלווים, באים אנשים רעים, ומוציאים אותם מהבתים ושולחים אותם לאוהלים. ותאמין לי, אותם מלווים בריבית שאין להם טיפת לב, יש כאלה שיש להם, יש כאלה שעשו תשובה אפילו, אבל אותם אלה שאין להם טיפת לב, יכולים להוציא בן אדם מהבית, בשביל לאכול 3 סטייקים באיזה טומוק, להשאיר אדם עם פירורים, בקושי של לחם, תאמין לי, הוא לא פחות גרוע מזמן השואה מהיטלר ואייכמן. זו שואה. זו שואה פה במדינה שלנו. זו שואה של חובות. זו שואה של השם ירחם. לא רחוק ממכם בפתח תקווה. יש בית ספר לילדות דתיות. יש שתי ילדות שבאות אליי קבוע לשיעורים בכפר סבא, פתח תקווה ועוד מקום. ויוצאת אל היום אחד ילדה לפני משהו כמו חצי שנה. אומרת לי, הרב, בזמן הקורונה, זה זמן קשה, אתה מבין אותי? זה זמן שהשתגענו בבית. כמו שסגרו אותנו מחנות, פה סגרו אותנו בבתים. פשוט סגרו עלינו שנשתגע, נצא מדעתנו, נהיה משוגעים. הם הצליחו לצערי. כמויות הרצח, האלימות, הבגידות, הנפילות, גדלו באלפי אחוזים. והיא אומרת לי, ויום אחד אני רוצה לספר לך שיצאנו לאיזו מסיבה פרטית, באיזה מקום פרטי. עם זמר מוכר גוי, שעשה איתי את המעשה שעשה איתי, ואני בסך הכל פעם שלישית שלי במסיבות, ולא האמנתי שעשיתי, אבל כל כך מוכר, שמי יסרב לו? אי אפשר לסרב, הוא מוכר. אמרתי לה, והיא אומרת לי, ואמר לי, אם את רוצה לבוא גם מחר, תביא חברה. ואז אמר לחברה שלה, להביא חברה, וככה עשינו 5 חברות עם אותו גוי ועוד בחור יהודי. ואז התנאי היה, אם את רוצה עוד פעם, תביא עוד חברה. ואין מצב בעולם שאני אעמוד מול עצמות ואני לא אגיד על גוי כזה, או על כל גוי אחר, כן? בלי כוונה לאף גוי, שהוא לא גוי מסריח. מי שיגע בבנות ישראל מבחינתי, שהן כמו הבנות שלי, מי שיגע בבת ישראל ויחריב את הנשמה שלה, שהוא לא פחות מגרמני שיחריב נשמה של יהודיה,
הוא לא רק גוי היטלר. הוא במינימום גוי מסריח. כשאני שם אנשים ואומר להם, מה אתה... לא מדבר על אף אחד ספציפית, כן? חס שלום, דיברתי בכללי. רק כשאני אומר, למה אתה נפגע מהאמרה הזאת? אם היו עושים לבת שלך ככה וככה וככה, מה היית אומר? שוחט אותו, נכון? אני רק הבאתי לו איזו הקיצה קטנה שהוא מסריח כמו שהוא. עוד לא נגעתי בו. אבל כשהקדוש ברוך הוא ייגע בו, הוא יפרק אותו. בחלומות הוא לא יעזוב אותו. במציאות הוא לא ירד ממנו. הקדוש ברוך הוא יפרק אותם אחד אחד. כי מה שעשו לנו הגויים, הם ממשיכים לעשות לנו. רק אז עשו לנו מתוך שואה. פה הם עושים ביתר. כי אנחנו חיים במדינה שלצערי, אולי בן גוריון הכריז עליה, מדינה יהודית. אבל לצערי כמעט ואין שום יהודי בה. שום דבר שהוא סממן יהודי בה. כי פה אם אתה מבקש מילדה בבית ספר רחוק לבוא בלבוש צנוע ולא מוחצן או עירום, אז זו הדתה. ואם אתה אומר להורים ללביש את הילדים שלא יראו את הרגליים חשופות לילדה בת 12, אז זו הדתה. ואם אתה מניח עמדת תפילין בכניסה לבית ספר חילוני, זו הדתה. אבל אם יעמוד תוכן מיסיונרי של ישו ימח שמו, שהוא האבא של היטלר, זו לא הדתה. איפה? בישראל 2021. ואם לא נתעורר היום, מה שהיה הוא שיהיה, מה שנעשה הוא שיעשה. ומה שאתה עשית רע, ואני עשיתי רע, הילד שלך והנכד שלך, אתה היית גרם מהם. אתה יודע מה? אפילו לא גרם עיתון. כי החולי שהיה לך, והחולי שיש לי, והחולי שיהיה לבן שלי ולנכד שלי, זה בהשוואה, זה לא גרף כזה, זה גרף כזה. כי אפשר להשוות את הסבתא שיושבת פה לבת שלה, ואת הבת שלה לנכדה שלה ולנינה שלה. ואם היה אפשר טיפה ככה עם הגרף לרדת, הייתי עוד מבסוט. אבל זה לא גרף שיורד, זה גרף שנוחת, נחיתת אונס. ואם לא נעצור את הנחיתה הזאת כאן, אנחנו נגיע בדיוק לנחיתה של האונס. לדור של אנסים, לדור שאין להם מצפון, לדור שפעם אחרונה אזכיר את זה ואשווה את זה. אבל יש לי ראיות להשוואה שלי. דור של גרמניה, שיכולים לעמוד 30 בחורים לאנוס ילדה שיכורה בת 16 וחצי. זה מה שעשו בגרמניה. נתנו לנו לשתות, להיות ערומים בבריכות, ואז להשכיב אותנו במיטות ולעמוד בתורים ותורות. ולאנוס אותנו. וזה לא גרמניה? סלחו לי. שואת גרמניה קטנה ליד שואת ישראל 2021. שחטו את הלבבות ואת הנשמות שלנו כאן. ואם לא נתעורר או ניפגע, אתה יודע מה, אחרי השיעור הזה אני חוזר בי. אם נפגעתם, מקווה שנפגעתם בול. אין כבוד לגוף של האישה. אין כבוד לבת ישראל. אין כבוד לילדים, אין כבוד להורים. אין כבוד לאף אחד. יש כבוד במקום אחד, כמה שיתופים יעשו לי, כמה לייקים אני אקבל, כמה יפרסמו את הטיק טוק המזובל שלי והמתונף שלי, וכמה רחוק אני אגיע, וכמה שיותר, יותר גרמניה, פחות ישראל. פה בישראל 2021. רעננה, קהל קדוש, זה באמת היה קצת מהרבה שיש לי. אבל אני מקווה שאחרי השיעור הזה, אחרי המילים שפה אמרנו, מקווה שבמקום לקחת את המילים הקשות או להיפגע מהם, אולי ניקח אותם ונבין מהם, שאם לא עכשיו, אז מתי? ואם לא עכשיו, לא עכשיו נשנה את הגרף הזה, הגרף הזה ימשיך בנסיקה מטורפת למטה. לא נפילה, לא ירידה, לא טלטול, לא שיפוע, נחיתת אונס. אתם יודעים מה זה נקרא נחיתת אונס? כי בנחיתת אונס אין זיגזוגים, אתה נוחת קו אחד למטה. וזה הקו שבו אנחנו נמצאים פה. אם לא עכשיו, מתי? קהל קדוש, מושיקו, אהוב שלי, שניפגש רק בשמחות. באמת, אם מישהו פה נפגע, נבקש סליחה, לא הייתה לי שום כוונה. אני אוהב כל אחד ואחד מכאן. ערן לוי, אהוב שלי, חבר ילדות שלי, ליאור אחי היקר, שבעזרת השם כל אחד ואחד שנמצא כאן, בן יודע שמות או לא יודע שמות, מזהה או לא מזהה בפנים, אני באמת באמת מבקש מחילה וסליחה. אם מישהו פה באיזה אופן כזה או אחר נפגע, לא זו הייתה המטרה אלא מטרה אחת, שפחות נגיע לבתי אבלים, פחות נגיע למקומות עצובים, פחות נגיע למקומות שבורים של אנשים שנשברו לרסיסים,
פחות נגיע לנפגעים, ומפה נקום חזקים, טובים, משנים, שבעזרת השם ניפגש רק בשמחות בחיים. אני באמת, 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 באמת ליבי עם המשפחה, משה. כל השיעורים שלנו השנה, יהיו נשמת אברהם בן שרה, אביכם, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בעלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, קדיש.